טוב, הגעתי למסקנה שאני לא כל כך אוהב את הפארק מים הזה כי בן אדם במעמד שלי שצריך לרדת ולעלות ולרדת ולעלות ואין תורים בכלל ותראו איזה מדרגות אני צריך לעלות זה לא בשבילי הדברים האלה אני צריך את התור הישראלי שאפשר להתעצבן שצריך לחכות שיהיה תורך ואז אתה יכול להסדיר נשימה מפעם לפעם אך, החיים קשים טוב, עכשיו אני אין לי ברירה בוא נעלה שיהיה לי בהצלחה טוב, הגענו למעלה אין לי אוויר אין תורים, אחד אחד אין תורים עכשיו הולכים למגלשה שהיא שחורה לגמרי כנס רגע, רגע מגלשה שהיא שחורה לגמרי אין תורים אבל גם אין לי אוויר בואו נראה מה זה המגלשה השחורה הזו לפי מה שהבנתי לא רואים בכלום אני נכנס לבלק הול ממבה לא יודע כמה הגופות נקלוט בו אבל שיהיה לי בהצלחה And we go! וואי! יבלה! יואו, לא רואים פה כלום יבלה! מה זה? אני לא יודע מה קורה הגוף שלי זז אין לי מושג מה קורה יש בו רואות אלוהים יבלה! הנה, אני רואה את הרבה, I can see the light! זה היה מפחיד! זה היה מפחיד! וואו! עכשיו אנחנו הולכים לאנקונדה שזה איזה משהו, זה לא אנקונדה, האמת זה קוברה משהו שעוד לא הייתי בארץ כמובן שאין תורים ועולים ישר זה נראה לי משהו מטורף לגמרי עולים את זה בזוגות זה נראה לי חוויה מטורפת בכלל ממליץ בחום הפארק מים הזה פסיכי לגמרי בואו נטפס במדרגות של האברסט ונספר לכם מה היה אנחנו הולכים לקוברה המטורף הזה אני כנראה אעשה את זה רק פעם אחת כי יש פה מדרגות ואני עצלן אבל מצד שני, תסתכלו, יש פה את הבריכה, את המגלשה הכחולה הזאת שזה משהו שנכנסים לקפסולה וזה משגר אותך במהירות חשבתי ברצינות לעשות את זה, אבל אז הבנתי שאנשים נפצעים שם מהמהירות של הנפילה כנראה שאני אוותר לעצמי טוב, שיהיה לי טיפוס נעים, נצלם כשנגיע אני כבר 10 דקות מטפס האוויר נהיה פה דליל אין לי אוויר אני מקווה שאני אשרוד את זה הגענו לפסגה אני עדיין נושם, תראו איזה נוף מהמם של בולגריה זה אשכרה באמצע אור יהודה שמו פארק מים מהמם, זה החדר של המלון שלנו יש לי מישהו במרפסת, זה מטריד אה לא, זה החדר של המלון תורנו הגיע אתם עושים, אנחנו נעשה ראשונים? כן יאללה, בוא אנחנו עולים ראשונים לא, נראה לך שאני אעלה, אני אמות עד אז אז אתם רוצים ראשונים? גם אני נכון זה הפרונט אנחנו עולים, יואב עולה איתי אני אמחור אתה מאחור? לא, עדיף שאני אצלם אותך אל תדאג, אם יהיה משהו אני אפול עליך אתה לא תרגיש כלום רגע, חכה לא עשית רגליים אולי, לא?
מגניב. זה באמת נגזח. וואו, אני יותר טוב. באמת? כן. סיימנו את הפעם הראשונה המגניב. עכשיו אני יוצא פעם שנייה עם ניר. ניר, זה וידאו, אפשר לדבר? אני יודע, כמו זה איתי. נראה לך שאני אעשה אותם גם. אני אמות. יאבי, איך היה? וואי, היה מושלם. טוב, אם אתם רואים שאנחנו עושים את זה שוב, סימן שזה היה כיף. תן לי אוויר. איך אני אצלם את הנפילה שלו. ויוצאים לדרך. וואי, גנשיט. גנשיט! זה מפחיד אחר אז הנה הם באים. אז אתם לא מפחדים, אני מוריד אתכם. אתם לא מפחדים. אתם מגיעים, אומרים שרק אידיוט עושה את אותה טעות פעמיים. לא יודע איך זה קרה, אבל אני מטפס על הקוברה הזאת כבר בפעם השלישית. זה מפחיד, אין לי אוויר, אבל זה כיף בטירוף. זהו, פעם אחרונה. יוני מוכן? מה, ביחד או לבד? ביחד. ביחד? לבד. איך היה? כן.